יס! חלקי. ברוך הבא, חיליק. אהלן. שלומך. שלומי טוב, תראה. איזה בוקר מעולה לעוד פרק של מטיין נבון. איזה כיף שאנחנו אומרים את זה ביחד תמיד. למה דווקא? היה חילוץ מעניין מאוד השבוע. כן? כן, באיטליה. איך אני אוהב שהפרקים מתחילים ישר להתחלה. באיטליה, משהו, עם הליקופטר, עם כל מה שצריך. איפה? בצפון איטליה, בדולומיטים, איזה משפחה הלכה טרק ולא ככה עמדה בלוח הזמנים, אז הם שלחו לנו התראה שנהיה סטנדביי. מה אתה אומר, משפחה stand-by. ישראלית? זה אני, בעיקר אני אוהב שמעמידים אותי בסטנדביי. לא חלצו אותי, אלא תדעו שאנחנו פה משפחה וזה, ויכול להיות שנתאחר. אז שאלנו אותם אם לעשות... לא, בשעה, בינתיים אל תעשו כלום. זה הסתיים עם הליקופטר בשתי נגלות. מה אתה אומר? חברים יקרים, התחלה מרתק את האורח שלנו להיום, חיליק מגנוס. איזה כיף, איזה כבוד שבאת, תודה רבה. כבוד לי שאתה מארח אותי. כפרה עליך. קודם כל, הפרק הזה בחסות קאופמן ביטוחים, סוכן נסיעות בחול. אם אתם זוכרים, בפרק הראשון שלנו המלצנו על לעשות ביטוח חול עם סוכן ביטוח, וככה התחלנו לעבוד איתו. אז איזה כיף. אז אתה ממליץ עליו? וואלה, ממליץ. עובד איתו כבר כמה שנים, האמת. כל הכבוד. כל הכבוד. כל הכבוד. כל הכבוד לקאופמן. כל הכבוד לקאופמן, כל הכבוד לך ש... כן, סליחה. כן. חיליק, מה שלומך? לא השתנה, בסדר. לא השתנה, בסדר. אתה רוצה טיפה להציג את עצמך, מי אתה, מה פועלך? מה זה תציג את עצמי? אני מתעסק באיתור וחילוץ ב-30 שנה. אנחנו חברה מסודרת, אנחנו קיימים בקרליבך 10. יש לנו כמה ענפים שאנחנו שולטים בהם. אנחנו עוסקים אך ורק בחילוץ ואיתור, זה לא מוצר לוואי שלנו, זה לא דובדבן קישוט, אלא זה העיסוק שלנו. מה זה אומר? זה אומר שאנחנו מתרכזים אך ורק ועוסקים אך ורק באיתור וחילוץ וכל מה שקשור בזה. איך התחלת? בוא תספר, בוא נתחיל מההתחלה, אולי ככה זה יעזור לכולנו. איך התחלתי? זה בא חבר, אנחנו גורשנו מקהיליית המודיעין, והיינו מבוגרים, אז בא חבר משם ואמר לי, שמע, בוא נצא לטיול אחרי צבא. דרך אגב, גם היום אני אחרי צבא. ואז, זאת אומרת, המצב הזה הוא קבוע. רגע, בן כמה היית אז, אבל? בן 45. יפה. אז שאלתי אותו, איך מגשימים דבר כזה עכשיו? אז הוא אמר לי, אין שום בעיה, אנחנו ניקח את היכולות וההכשרות שלנו והניסיון שלנו, ואנחנו נקים יחידה לאיתור וחילוץ של מטיילים, והוא הבטיח לי שככה אנחנו עם תרמיל מקל, אנחנו בטרק עד הודעה חדשה. תמים, האמנתי לו. מה? הסתבר שהאיש הוא נוכל. והקמנו באמת יחידה כזאת, אספנו ציוד, התאמנו, אספנו בעיקר הרבה מודיעין, כמו שצריך וזה, והצענו את מרכולתנו לחברות הביטוח, והיינו בטוחים שהנה אנחנו יוצאים לדרך. ואז הופתענו לידי השאלה המדהימה של איפה הילד. הסתבר שהקמנו ארגון לעבודה סוציאלית. ומאז אנחנו לא מטיילים. זאת אומרת, אי אפשר טייל, כי כשאתה עובד אתה לא מטייל, אתה אפילו לא זוכר את המקום כפי שהוא נראה. אחד הדברים המדהימים שהתרחשו לי זה שהגעתי למקום כזה בהימלאיה שחילצתי שם בקאלי קנדקי איזושהי בחורה שנלכדה מתחת לסלע באשד כביר ולקחתי לשם את הבן הצעיר שלי להראות לו את המקום וכשהגעתי למקום זכרתי פלאי פלאים בדיוק לאן ללכת ובין איזה סלעים לעבור ואיפה לטפס ואיפה לרדת והגעתי בקלי קלות למקום וכשהגעתי למקום הייתי בהלם המקום צבעוני, פורח, מלא צבעים, יפה, מלא הוד. אני זכרתי אותו בשחור לבן. מה אתה אומר? מהעבודה. 19 יום שכבתי שם על סלע ולא זכרתי איך הוא נראה. וואו. זאת אומרת, הייתי כולי שקוע, כל כולי שקוע במלאכה, ולא... זאת אומרת, ראיתי בטוח, אבל לא קלטתי בכלל את העניין שהמקום מדהים ביופיו. אתה עסוק מהזה. כן, מרוב שאתה עסוק בזה, כאילו, אז אתה לא... הייתי שקוע במקום, הייתי במקום, אבל בעולם אחר. מה משך אותך לעולם הזה של איתור וחילוץ? משך אותי, לא משך אותי כלום, זה לא איזה פעולה שזה משך, זה לא איזה קביץ מתוח, ואז שחררו והגעתי למקום. זה תהליך, כמו כל החיים, אתה יודע, מה שקורה, קורה במקרה. זה אני רוצה לשמוע, על התהליך, כאילו, מה... אז סיפרתי לך. החברים גם גילו. סיפרתי לך, לא הבנת פעם ראשונה, מה? לא, הבנתי. זה במקרה. מה היה היעד הראשון שלך, שהתחלת בו?
כאילו אמרת שיצאתם בטרק. האירוע הראשון הגדול, המשמעותי, במסגרת... תשמע, היו המון אירועים לפני זה. זאת אומרת, אני לא הצטרפתי לעולם האירועים והמבצעים עם הקמת הארגון לחילוץ והצלה, אלא הרבה לפני זה כבר רכשתי ניסיון מקיף ביותר. אבל האירוע המשמעותי הראשון שביצענו היה חילוץ של שתי נערות שנעלמו בהתהפכות מסעית לתוך תהום ונחל גואש בהימלאיה. וואו. בסרצ'ו, בדרך מקיילונג ללה. וואו, בהודו. בהודו. מתי אבל הבנת שכאילו, אני מבין שחילצת כבר הרבה שנים גם לפני זה, אבל מתי הבנת שזה מה שאתה רוצה לעשות כל החיים? תשמע, עד היום לא הבנתי, ואני עדיין עוד לא החלטתי מה אני אעשה כשאני אהיה גדול. תשובה טובה, חיים בהווה. תשמע, בואו נתקדם. לגמרי. אבל האם היה איזשהו רגע שאמרת, אוקיי, אני עכשיו מכיר חברה? זה אחר קצת מהשאלה שלך, זאת אומרת, השאלה שלך לא מכוונת למקום. העניין הוא שכשמישהו פונה אליי ואני יודע שאני יכול לעשות את זה, אני לא יכול לסרב. כי הדברים האלה הם מורכבים מאוד. צריך את הניסיון, היכולת ובעיקר את הידע כדי לבצע ולהביא משימות שנראות כל כך בלתי אפשריות להצלחה. ואז יש לך משימה, א', לאגם ידע מתחומים רבים מאוד, מכתבים רבים, וב', להכשיר ולהמציא אנשים שמסוגלים לעמוד, לנהל ולבצע את זה. שזה לא פשוט, זה עבודת צוות. נכון שלי יש את הזקן הכי ארוך בצוות, אבל זה עבודת צוות, זה אי אפשר לעשות לבד. איזה הכשרה באמת, אם אנחנו מתאר של הכשרה? ההכשרה היא בעיקר ידע. זאת אומרת, אני, כשבא בחור, א', אני צריך בגרות מנטלית ויכולות מנטליות יוצאות דופן. זאת אומרת, אני צריך אותך מסוגל להתמודד בתנאים קשים, כשזה לא רק לא יציק לך, יצמק אותך ויצמצם אותך מעשייה, אלא לאיפה שזה יגרום לך עונג, תקבל זריקת אדרנלין, יופי, יש אקשן. אתה מבין, שתישאר טיל נעול על המטרה ולא תאבד את הנעילה על המטרה משום גורם. ודבר שני, אני צריך אנשים עם ראש גדול מאוד, עם הרבה מאוד ידע, עם הרבה מאוד ידע. ועם יכולת והכשרה להשתמש בידע ולדעת גם את גבולות הידע שאתה מחזיק, ומעבר לזה, לדעת לגייס את הידע הזה. ולשבץ אותו נכון, למצוא את הדרך פעולה המתאימה ולבצע אותה. אנשים שמגיעים אליך זה אנשים שכבר יש להם איזשהו ידע, ניסיון, לא יודע אם היו בצבא נגיד ביחידות כאלה ואחרות, או שזה אנשים שמגיעים מעולם דווקא של טיולים, ומחליטים שהתחום הזה מעניין אותם, ואז הם מגיעים אליך ועושים איזושהי הכשרה. זה אנשים שמגיעים מהעולם. Okay. אין לזה אפנון מחודש. זאת אומרת, כשאני רואה, כשבא בחור ואומר לי, אני שואל תמיד, כמו כל אחד בן גילי, איפה שירדת, אתה לא יכול לטפק מזה. אבל אנחנו ישראלים. למרות שזה לא אומר כלום, אתה מבין שזה לא אומר כלום, אבל אני לא יכול לצאת מהסינדרום הזה. אז איפה שירדת? ולפי זה אני, אבל אני כבר היום לא נותן, זה לא 60 נקודות, זה חצי נקודה. אתה מבין? כי השאלה היא מי אתה, מה אתה ומה אתה מחזיק באמתחתך. עכשיו, אנשים עם ראש גדול. מה זה אנשים עם ראש גדול? זה אנשים אינדיבידואליסטיים שרכשו הרבה מאוד ידע וניסיון בתחומים שאין לי אפילו נגיעה בהם. ואני צריך לפעול איתם, לתת להם את הרקע ואת היכולת לבוא לידי ביטוי, להשפיע, אבל יחד עם זאת, כשהצוות מחליט על דרך פעולה מסוימת, כולם צריכים להינעל על אותה מטרה במדויק. לא פשוט. אם עכשיו אני מישהו שאין לי הכשרה, לא עברתי קורסים, לא הייתי בצבא בשום יחידה כזאת של חילוץ, ואני רוצה להיכנס לעולם הזה. זה לא קורסים, אין קורס. אז איך זה עובד? זה עובד בזה שאלף, אנחנו עבדנו הרבה מאוד בחבר מביא חבר. זאת אומרת, בהמלצות של זה, אחר כך הכנסנו אנשים צעירים לתוך קבוצות ותיקות, וקיבלנו חוות דעת איך הם מתפקדים וכך הלאה. עכשיו, רוב האנשים שפונים אלינו, פונים מכיוון שהם בטוחים שמדובר באיזו הרפתקת על. הם לא מבינים שמדובר באומס נפשי קשה ביותר, ועבודה קשה, סיזיפית, עם תנאים קשים מאוד. זאת אומרת, כשבא אליי מישהו ואני רואה שהוא רודף הרפתקאות, אז אני תמיד טועה לשאול כמה זמן אדוני רוצה הרפתקה, שעה, שנייה, כמה זמן, משך צילום, כמה זמן אתה יכול לעבוד בהרפתקה. ואם זה נמשך חודשיים, מה יהיה? ואתה נשוי, מה עם אשתך? היא תעמוד בזה שאתה יוצא מהבית באופן בלתי צפוי מראש, עוזב את הכל מאחוריך ולא יודע מתי חוזר? היא באמת שותפה לעניין?
זאת אומרת, גם זה צריכים לשתפו. מלא דברים שלא חושבים עליהם, אה? לא חושבים עליהם, ברור. אני מתעניין באשתך, וזה לא התעניינות רומנטית, זה התעניינות של בת זוג שיכולה לתמוך בעניין, כי אם לא תקבל את התמיכה, איך תהיה שם חודשיים, שלושה? זה נכון. זה גם בקליג, אפילו בקליג בעולם הביטחון, יש תמיד את קשה לעשות את ההפרדה בין החיים האישיים לבין החיים המקצועיים, ותמיד זה בסוף מגיע הביתה, גם האמוציות וגם הדברים האלה, זה כאילו כן, מאוד מאוד קשה. ואז קורה לעתים מאוד מזמנות שאנשים מצוינים, באים, ויש להם אורח חיים קצר מאוד. זאת אומרת, להישאר בזה כמו שיש לנו את זה, ואנחנו השכלנו והצלחנו לכונן צוות שנמצא איתנו כבר למעלה מ-25 שנה, זאת אומרת, ישנם אנשים כמו עמית רובין, שיש להם כמות ניסיון בחילוצים שאין לאף בן אדם עלי אדמות. אין לאף בן אדם עלי אדמות, כולל אני. יש לו כמות של ביצועים, זאת אומרת, כמות הניסיון שהאיש רכש, היא לא ברת תחרות. עכשיו, ניסיון זה סוג של חוכמה שאתה לא יכול לרכוש אותה בקורס. צריך ניסיון. נכון, יש כללים שזה דרך להעביר תשואה מניסיון שלא רכשת, אבל זה רק 60% מהתשואה, לא 100%. זאת אומרת, אני צריך אנשים עם ראש גדול. אנשים שימציאו תוכניות שאני יכול אפילו לא לחשוב עליהם ולא להסכים להם, אבל שיתמודדו וננסו לשכנע ולהראות ולהוכיח. אנשים שמסכימים איתי יותר מפעמיים, אני כבר לא צריך, אני כבר מסכים עם עצמי. אתה מבין? וצריך לדעת לעבוד עם אנשים כאלה, צריך לתת להם את תחום החופש היצירתי לפעול. חיליק היקר, אין ספק שבנית אימפריה, ואני רוצה לחזור איתך קצת אחורה ולדבר באופן כללי על מה זה סכנה בכלל, מה זה סכנות, איזה סוגי סכנות קיימים לנו בעולם. עכשיו לחבר'ה שמטיילים שמאזינים לנו. איזה סוגי סכנות קיימים בעולם? כן. מה לא מסוכן? זאת אומרת, אתה נולד, מהרגע שאתה נולד אתה הולך למות, זה מסוכן מאוד. נכון. ועדיין, אם אנחנו מתמקדים בעולם הקיימים. כשאתה לא יודע, אני, יש לי משפט שאני חוזר עליו שוב ושוב, ואני רוצה להקנות אותו גם לציבור הרחב, ובעיקר כשאני עושה זה למשל לחיילים, לא ידעתי זה קטלני. לא ידעתי זה קטלני. אל תיכנס למשהו שחסר לך בו ידע. אם חסר לך בו ידע, לך גייס את ידע מתאים. עכשיו, לאגום ידע, לאסוף ידע, צריך לדעת גם ממי. לא מאחים היחידה, אלא ממקור מימן, שיש לו מבט כללי על המקום והרבה ניסיון. ממנו תאסוף ידע, ספר, מדריך טיולים מחברה מסודרת, לא אחים היחידה שהיה שלוש שניות לפניך. הוא נאמן, הוא אמין, הוא לא רוצה למכור לך כלום, הוא לא יודע כלום. הוא מסוכן. הוא מסוכן, נכון. הוא מסוכן כי אתה מאמין בו באמונה תמימה. אז בואו נתקד בסכנות בזמן טיול. כן. אז ידע זה הבסיס להנחתת ידע ומודעות. מודעות זה מילה חמקמקה. כן, אבל כשהמודעות גבוהה, הסיכון נמוך. כשאתה יודע במה אתה עוסק, הסיכון שלך יורד. אבל הסיכון נשאר תמיד. הוא חבר נאמן. איך אני כאילו עכשיו, הקטע הזה של מודעות, הרבה אנשים עכשיו טסים לטייל, עושים טרקים, המון אנשים, בעיקר אחרי צבא, פעם ראשונה בחיים, מיכל, אולי אפילו ניגשים לדבר כזה, טיולים כאלה ארוכים, בגבעים כאלה, לדוגמת דרום אמריקה או אנפורנה או דברים כאלה. אז העניין הזה של המודעות, באמת איך אנחנו מביאים למצב שהבנם מודע בכלל למה הוא נכנס, חוץ מלקרוא באינטרנט, חוץ מדברים כאלה, איך עכשיו אני הולך לטרק, איך אני יודע איזה סכנות תמונות לי, ואיך אני יודע עכשיו למנוע את זה או להתמודד עם זה? קודם כל אני רוצה שתזכור את המשפט, לא ידעתי זה קטלני. רשמתי. רשמת? רשמתי, לא ידעתי זה קטלני. מהרגע שאתה יודע שלא ידעתי זה קטלני, אז אתה נכנס לתווך חדש. אתה נכנס לתחום שאתה לא בנושא בו, אתה צריך לאסוף את הידע בנושא. אל תלך לתחום שאתה לא מכיר בלי לאסוף את הידע. אתה הולך למסלול שאתה לא מכיר, אתה צריך את הידע. אתה רוצה לבצע טרק, תאסוף ידע על טרקים. אתה יודע, בניו זילנד למשל יש קורס טרקים. בן אדם יוצא עם המשפחה שלו לטיול עם, עם שלושת ילדיו, אשתו, הכלב והתרמיל, הוא לא ילך עד שהוא לא יקבל הסמכה של קורס טרקים. הוא נרשם לזה, ובעוד 8 חודשים יש לו קורס טרקים, הוא מספר 8 חודשים שנרשם לקורס טרק, ואז הוא עושה אימון שבוע ימים, ואז הוא מוביל תחת פיקוח, ואז הוא מוביל לא תחת פיקוח, ואז הוא יצא לטיול של קרן קיימת עם המשפחה. אתה מבין? שאלה באיזה רמת מודעות אתה לגבי הידע שצריך, ויש לו ידע בניווט, ויש לו ידע בעזרה ראשונה, ויש לו ידע באקלים, ויש לו ידע באיסוף מידע, ויש לו המון ידע, הוא בא עם המון, ויש לו ידע מה זה חילוץ עצמי, מה זה חילוץ הדדי, יש לו ידע איך לחצות מקור מים, יש לו ידע איך לשתות, איך להכין, המון ידע הוא אסף בקורס הזה.
והוא בסך הכל הולך לטייל עם המשפחה שלו. רמת הסיכון שלו יותר נמוכה. הוא עם רמת ידע יותר עכשיו. מה זה מודעות? זה טריק אטומי. הרי תראה, נגיד שאתה נוהג כמו מטורף, נתתי לך פרארי, סיבוב על פרארי, אני יושב לידך עם הישבן כמעט נוגע בכביש, באמת מפחד, כי אתה נוהג כמו מטורף, אתה נסחף בתאוות המהירות והנהיגה. אז מה אני עושה כדי להפחית את הסכנה? אני צועק לך שאתה נוהג כמו משוגע, אתה לא יעזור. אני צועק לך, תעצור, אני מת לרדת, לא יעזור. אבל אם אני אומר לך, שמע, אתה זוכר, זה כביש דו-סטרי, כן? טק, סיבוב הבא אנחנו ב-50% סכנה. אתה זוכר, זה כביש דו-סטרי, כן? לא עשיתי כלום. לחצתי על מתק שאתה העלית את המודעות לסף הרבה יותר גבוה. זה שאתה נוהג מעבר ליכולת וברמת סיכון איומה, ידעת כל הזמן, אתה יודע הכל על תאונות דרכים. אבל אני סחפת, אתה מבין? בעונג. כן. אז ברגע שאמרת, אתה זוכר, זה כביש דו-סטרי. העלית את סף המודעות, הורדת את הסיכון ל-50% בשנייה. אני מאוד אוהב את זה שאתה אוהב לדבר על הגישה מול אנשים אחרים שהם מהווים את הגורם סיכון. אחד הגורם סיכון הכי גדול בטיולים, מהו? אגו. אגו? הנסיעות, הנסיעות. הנסיעות. הנסיעות, הנהיגה הפסיבית. אגו בנסיעות. אגו בנסיעות. סטטיסטית, הנהיגה הפסיבית היא המסוכנת ביותר. זאת אומרת, הסיכוי שלך להיפגע בתאונת דרכים מבחינה סטטיסטית הוא גבוה ביותר. ביחס לאחרים. שלא אתה על ההגה. על טרקים וסנפלינג ושייט וכל מיני דברים. ורכיבה, הכי מסוכן בנהיגה. ואם אתה לא נוהג, אז השאלה היא איך אתה משתלט על הסיכון הזה. יש לך טיפ באמת הפסיבי. לאנשים שנוסעים פסיבית. אתה רואה שהמיניבוס נוסע כמו מטורף, הוא עומד כל שנייה על שני גלגלים, מה אתה עושה? אתה ניגש לנהג ונתחיל לצעוק עליו? זה לא יעזור, אתה מבין? אתה קופה במקום מרוב פחד ומתפלל, זה גם כן לא יעזור, זאת אומרת, זה יכול לסייע, אבל לעזור זה לא יעזור. מה אתה עושה? אתה צריך לגשת לנהג, להגיד לו, סליחה, אני צריך לשירותים, תן לי רגע אפשרות לרדת. אז הוא יעצור בשקט, בלי להתעצבן, בלי לייצר אנטגוניזם. תחזור אחרי 2-3 דקות כשהוא ינוח קצת, ותגיד לו, אני מבקש לנסוע לאט, אחרת אני לא יכול לעמוד בזה, אני מאוד מפחד, אני מבקש לך, תתחשב בי, תודה רבה. אז הוא ייסע לאט. אם תייצר איתו אנטגוניזם, אתה תקבל את ההפך מה שאתה רוצה. כשאתה מתקרב לאוטו, שהזמינו אותו בשביל לנסוע לסולר, תסתכל בבקשה מה המצב הצמיגים, איך הווישרים, יש לו חגורות, איך האוטו נראה, תוודא שהנהג מחברה רצינית, תוודא שהנהג ישן. כשהם נוסעים לאיזשהו מקום, אל תיתן לו לנהוג 18 שעות. נכון שהוא הודי, אבל הוא מתעייף כמוך, אתה תתפלא לדעת את זה. תעצור, תן לו לנוח, תן לו לישון, תן לו לאכול. תמנע, תשגיח, אל תירדם לידו. בקיצור, יש כל מיני אמצעים פסיביים שאתה יכול להגביר בה את רמת המודעות של, שלך, של הסביבה, ולמזער את הסיכון שבו אתה נמצא. מעבר לנהיגות פסיביות, נסיעות פסיביות? אז יש ככה, יש גופי מים. אנחנו הרי כולנו נוהגים לקפוץ ראש ישר לתוך כל בריכה עם נוצות של יונים ושאר מלא צרות. הכי כיף. כן. אז את זה לא כדאי לעשות, זה כל אחד כבר יודע שזה יכול לכאוב בראש, במקרה הטוב. אבל גופי מים אנחנו לא יודעים איך להתנהג בהם. נחל למשל אי אפשר לשחות. לא נכנסים לנחל לשחייה. אתה מבין? רפטינג, אתה הולך לעשות רפטינג, אז לא חשוב באיזה שם עברי קוראים לבעל הסוכנות, השאלה היא אם הציוד שלו הוא תקני, ואם החגורת ציפה שלו לא תפורה מברזנטים, אלא אם יש לה תו תקן של כמה כוח ציפה יש לה, השאלה אם הוא שולח קייקים לפני הרפטינג כדי לראות מה מצב האשדים, אם הם מלווים את זה, השאלה אם העונה היא מתאימה לרפטינג, השאלה אם מזג האוויר מתאים, השאלה אם המדריכים רציניים, השאלה אם יש הכנה מתאימה, אם היינו עושים הכנה לרפטינג, מהאימון שלפני היציאה, שאלה מה מצב הנהר, מה דרגת הסיכון, מה עוצמת האשדים שישנם שם. אתה מבין? אתה צריך לאסוף המון ידע. אל תצא לרפטינג כי הוא בזול. בזול יהיה להחזיר אותך. זה היה של המון... במיוחד שלי. זה יהיה לא בזול להחזיר אותך. הולך רק להכי זול. מעל $10 לא עושים. בבקשה? אבל אתה צודק, זה לא... זאת אומרת, יש מה לבדוק, אתה מבין? אתה מדבר על ידע, צריך ידע. ועכשיו, אם אין לך ידע, תקנה את הידע. אתה הולך לטרק, אין לך ידע על המסלול, אין לך כלום. קח איתך מדריך מחברה רשומה, כדין וכחוק, שיש לה משרד ומוניטין.
הוא יהיה זה שיוציא אותך וימנע ממך כל סכנה, יעלה לך את המודעות וגם יתווך בינך ובין המקום. אתה תעשיר את האופקים שלך, תרחיב אופקים, תעשיר את הידע שלך ותהנה הרבה יותר. אני מאוד בעד. ותחזור בשלום, שזה מאוד חשוב. בעד, אני גם בעד אבל האיזון. אני אגיד לך את האמת, אני צוחק שאני באמת תרמילאי שחוסך והכל. אני בעד הבטיחות, אבל אני אין מה לעשות. כאילו, לא תמיד אני אלך לפי החוקים האלה. גם אם זה לא אחראי להגיד, אבל עליי אישית אני יכול לומר שהולכים לפעמים גם לפי אינטואיציה. אז תעשה ביטוח ואני אחזיר אותך. החזרת כבר פעמיים. זה רק שאלה של זמן, השעון תקתק. פעמיים החזרת, חיליק. השעון תקתק. צריך לעשות טבלת ניהול סיכונים על כל אירוע. אין שום פגיעה בטיול בשמירה על הכללים. אין פגיעה בתיום. לא, אבל אולי פגיעה בתקציב, אין מה לעשות. אם אתה תלך עם חברה שהיא סופר מקצועית, בעניין התקציב עשיתי מחקר מקיף. או אם תלך עם מקומי שפשוט לוקח אותך עם הקייק שלו, אז זה דברים שונים לגמרי. עשיתי מחקר בשעתו, זה כבר לא חדש, אבל עשיתי זה לפני 20 שנה, אבל הפרופורציות נשמרו, לא המספרים, אבל הפרופורציות נשמרו. ההבדל בין להיות כלב או מלך היה בערך 5 שקלים ליום. ובממוצע. כי נכון, לא כל יום הרי אתה מוציא את הכסף הרב של שלם על טרק או על אכסניה או על טיול. לפעמים אתה מעביר ימים על מה שנקרא הנוחה. על כמעט כלום. כן, ימים רבים. אז כשאתה בודק את הממוצע, עשית 100 ימי טיול. ואתה אומר, עשיתי 100 ימי טיול, עלה לי 10. אז זה 10 חלקי 100. אז אתה מגיע לממוצע של נגיד שקל ליום. סתם זורק מספרים. אז אם אתה תעשה את זה ברמה גבוהה, אתה תגיע לרמה שתתפלא, אתה תגיע לשקל ו-20 ביום. זאת אומרת, ההבדל בין כלב למלך יכול להיות 20 אגורות ביום. אתה מבין? אז לך על מלך, כי זה גם יותר בטיחותי, זה לא רק יותר נעים. אתה מבין? עכשיו, הבעיה המרכזית כשאתה יצא לטיול, בכלל כשאתה עושה משימה, מכל סוג שהוא, זה להגדיר את המטרה. מה המטרה בטיול עד? ליהנות. נראות עולם. נו? לחזור בשלום. לחזור בשלום, בוודאי, אבל לראות עולם, להרחיב אופקים, להתרועע, לחוות, ללמוד ולחזור בשלום. זה לא לסחוב משקל, זה לא להוכיח את עצמך, וזה לא לנווט, וזה לא להגיע ראשון. יש המון דברים שצריך לוותר עליהם, במיוחד אחרי שאתה יוצא מהצבא, צריך לוותר עליהם. אתה באת לשם שלנות, לחוות, להתרוע, להרחיב אופקים, לחוות, לחזור הביתה בשלום. אתה מבין? אז למשל, פורטר זה כלי אולטימטיבי. הוא הולך עם ה-30 קילו שלך, בדולר וחצי ליום, הוא מבסוט, אתה מבסוט, ואתה במקום לראות את הנעליים, תראה את הבלונדינית שבאה ממול. שזה הרבה יותר רציני. כן. איך אתה מהבחינה המוסרית עם פורטרים? אני מהבחינה המוסרית? אני מאוד מכבד אותם. אני חושב שהמילה פורטר זה מושג קולוניאלי בריטי משפיל. ומכוער, אתה מבין? הפורטר שהוביל את סר אלרי לאברסט, הוא היה פורטר, הוא הלך עם הבלונים והמשקולות, סר אלרי הלך עם המקל. וככה הלאה, אני מגזים קצת, כן, אבל זאת אומרת, אני עולה להר, אז אני עולה עם 10 קילו, הוא הולך עם 40, הוא הפורטר, אני המטפס. כן. נו, באמת. יש לי כבוד גדול מאוד אליהם. וכשמדובר בכלל בפורטרים בנפאל, בשרפות, מדובר באנשים רואים וטובים, אחראים ורציניים ביותר. אתה יודע שבשנים נורמליות אנחנו מגיעים בערך ל-150 חילוצים בעונה בנפאל. אנחנו סומכים עליהם, הם מעולים, הרבה חייבים להם את חייהם. זה לא רק מדריך ונושא כלים. אנשים ראויים ביותר. חוץ מסכנות של איתני טבע, אתה יכול להגיד עוד כמה דברים שצריך לחשוב עליהם לפני שיוצאים את איתני טבע זה רחב, מה שאתה אומר. איתני טבע זה הרי גם מזג אוויר. נכון. זאת אומרת, אתה מכיר את התקלה הקלאסית של עולים ויורדים לנפאל. אלה שהיו באוקטובר ואלה שבאים למרץ. אז אלה שהיו באוקטובר, הם מספרים לאלה שהיו במרץ, שמע אחי, זה הגדול, שאתה הולך בזה, בראונד הנפות, תלך גם לטטפני, המים החמים. כן, זה נדר, זה שלוליות של בוץ, אין לך מה לעשות. תלך חצי יום בשלוליות בשלולית של בוץ. מצוין, הוא גם נותן לך טיפים וזה. ורק דבר אחד, חביבי, לא צריך. הציוד הזה שהסוויס הזה הזכיר לנו, וואלה, גם לקח מאיתנו 150 רופי ליום, וגם סתם סחבנו, לא צריך. אין סיכוי שתיקח.
אבל האינטליגנט שהסביר לך היה באוקטובר. כן, לא אתה עונה. מגיע מה? במרץ אפריל. כן, הוא היה בשמש ורוח, אתה מגיע שלג, חמישה מטר גובה שלג, מינוס עשרים, כן. ורוח 70 קמ"ש, ואתה עם נעלי גלי. כן. זה מתקשר למה שדיברת על החלק של הידע. ידע ממקור מהימן, ידע צריך לדעת לאסוף ממקורות מהימנים. אתה מבין? לא ידעתי, זה קטלני. זה תמיד חוזרים ללא יודע הכל? מה? זה המילה של זה המפתח, המשפט מפתח. לגבי יודע הכל, אז תדע לך, זה מנהג ציוני לדעת הכל. אנחנו כולנו יודעים הכל. מי שלא יודע הכל, שיעזוב את הארץ. אבל צריך להיזהר מזה, זהירות רבה מאוד, מכיוון שבאמת, צריכים להיעזר בניסיון של אין לנו. זאת אומרת, אנחנו צריכים או לרכוש את הניסיון הזה על ידי זה שאנחנו מביאים לתוך המערכת מישהו שיש לו את הניסיון, או שאנחנו מקשיבים לו היטב ורושמים את הכללים. אתה צודק על 200%, ואני אספר לך שבאוגנדה פגשתי אפריקאי מקומי, לקח אותי לקייקים, לא היינו עם חגורות הצלה ופשוט שטנו ככה בנהר. מפה לשם היה רפיד, איזה מפלון די גבוה, ופשוט נפלתי לתוך המים, וזה היה אחד הרגעים המלחיצים בחיים שלי. למזלך לא היה קרוקודיל או היפופוטם רעב. לא היו. באזור. לא היו. המפל היה מספיק עוצמתי ומסוכן, אבל אדם. נכנסתי בפופ על המים. הם עושים בריכות קטנות כאלה מהסלעים, בשולי הנחלים, באזורים שבהם... כמו בנהר הירדן. הזרם לא עושה כלום כביכול, אתה יודע, אלא כאילו זה נראה שכזה הם בונים מאבנים כאלה, מין... בריכה. בריכות קטנות כזה שאפשר היה לשכשך, לא לשחות, זה בעומק של 40 סנטימטר, ואתה יכול לשכשך קצת להנחית את החום הנוראי שהיה שם. ואני ככה משכשך לענתי, ואמרו לי, אל תלך לנחל, אל תנך, מלא קרוקודילים. אבל ראיתי אבנים וזה, אמרתי, קרוקודיל, אבנים וזה, אולי הוא לא אוהב אבנים. ואז אני ככה משכשך לענתי, אני מסתכל בצד שני של הערוץ, אני רואה שיש איזה טירס ענק על החוף. אני מסתכל טוב, וואלה, הטירס הזה, זה קרוקודיל. ישו לא היה היחיד שהלך על המים. אז יצאת מהר. מה זה מהר? מהר, מהירות הבזק. כביום היוולדך. מעניין אותנו קצת גם להבין בעבר, באמת דיברנו על סכנות פיזיות של טרקים וטיונים ודברים כאלה, אבל יש גם סכנות שהן יותר אולי בשליטתנו של, אם אתה יודע, דיברנו על להתרועע ולהתעולל, אז אם במזרח אז הודו, ואתה יודע, אנשים מתנסים בכל מיני חוויות חוץ גופיות ורוחניות כאלה ואחרות. וזה דבר שהוא כמעט בלתי נמנע, כי בסוף אנשים נסים גם בשביל זה. אני אתחיל מהסוף. אז בואו נתחיל מהסוף. בעל כורחנו אנחנו נכנס לתוך התחום הזה. מהיותנו שם המבוגר האחראי, אז קראו לנו, הוא התחרפן, זאת התפלפה, זה איבד את זה, זאת התפשטה, הוא קופץ על המראות וכל מיני סיפורים. אנחנו היינו המבוגר האחראי, למדנו, פיתחנו פרוטוקולים מאוד מתקדמים, המתקדמים ביותר בעולם היום בתחום הזה של איך לנהל אנשים שנפגעים נפשית תוך כדי המסע הזה, איך להביא אותם לשיתוף פעולה מיידי, בלי כוח, בלי אמצעים כימיים או תרופתיים, ואיך להביא אותם במהירות האפשרית חזרה ארצה לתהליך של שיקום, בד בבד איך לאסוף את שברי המשפחה שנודע לה שיקירה נפגע, ולהפוך את הנפץ הזה של המשפחה למעגל תומך בתהליך השיקום. ולהביא את הנפגע עצמו להחלטה שלמרות מצבו הוא לוקח אחריות והוא הולך להתמודד ולהשתקם. ההצלחה בזה היא כבירה, בייחוד מהשיתוף פעולה שלנו עם כפר איזון. אז אנחנו נמצאים בזה, יש לנו מחלקה גדולה מאוד לעניין הזה. עם פסיכיאטרים מקצועיים. גם בשנה והרבע האחרונים אנחנו עוסקים הרבה מאוד בארץ. זה אותו דבר, חילוץ, אבל בארץ. מאותם אירועים נפשיים קשים. ואנחנו מסייעים בידי משפחות, גם ותיקות בתוך התחום הזה, כיצד לנהל בעצם אירוע כזה. אתה יכול טיפה לספר איך זה עובד באמת, התהליך כאילו? מרגע שאתם מקבלים קריאה? הודו כבר, אני רוצה לציין שהיא כבר מזמן לא מרכז העניינים. הקמנו שם ביוזמתנו את הבית החם, שעומר מנהל אותה, את הבית החם הזה. כבר איזון, עומר מנהל את הבית, אנחנו היינו היזמים ובעלי הרעיון, וגם אלה שהביאו את כל הגורמים הממלכתיים לעסוק במטיילים בחוץ לארץ, מכיוון שסמים, כמו שכולנו יודעים, זה חלק מההוויה האנושית, וזה עניין יומיומי, כמו שפה יש מים ושוקולד ודפניה, אז יש גם סמים. וסמים מלווים את האנושות משחר ההתהוות האנושית. אין מין אנושי בלי סמים, לא היה ולא יהיה, כמו שאין מין אנושי בלי מין, לא היה ולא יהיה. כל בסדר, עכשיו השאלה היא איך... אז התנסית בסמים. איך... לא התנסיתי.
זה שאלה מעניינת, אתה יודע. כל פעם שואלים אותי, אתה לקחת, אתה לקחת. אז אני שואל אותו, תגיד לי, הרופא שלך זה בטוח שהיה חולה בכל המחלות שהוא מטפל בהן? מה זה השטויות האלה? לא, לא לקחתי, אבל טיפלתי בכל כך הרבה אנשים, אלפים. תן לנו איזו דוגמה מעניינת. שאני מכיר את העניין. אבל רגע, בוא נסיים את הקטע הקודם. אז בקיצור, יש לנו את היכולת לעסוק. הודו מזמן לא מובילה בתחום הזה. דרום אמריקה לקחה את הבחורה, אירופה מובילה. וואלה. וזה לא צריך לנסוע להודו. בהודו דווקא להפך, בגלל הבית החם הזה, כמות הנפגעים הצטמצמה כמעט לאפס. אז זה יופי לשמוע. וזה מצוין. זאת אומרת, המעשים שעשינו השפיעו באופן מהותי מוכח על כמות הנפגעים. זאת אומרת, במנאלים היו בעונה, והעונה הייתה בשעתו רק 3 חודשים, היו בין 9 ל-12 מקרים קשים, הפחתנו את זה ל-1 בעונה. וואו. זאת אומרת, משמעותי ביותר. זה פי 12. והודו כבר מזמן לא מובילה בתחום הנפגעים הנפשיים. הבחורה עברה לאזורים אחרים. מעניין, אני רוצה את כמה... תקימו בית בדרום אמריקה. דרום אמריקה, אירופה, פורטוגל, ספרד, גרמניה, ברלין, יש מספיק פסטיבלים. יש מספיק שמחות. והסם הכי מסוכן, זה אתם לא שואלים בכלל. לא ידעתי. קנאביס. קנאביס? קנאביס. מה אתה אומר? הוא לא הכי מסוכן מבחינת דרגת הסיכון, זאת אומרת, כמות הנפגעים, אבל הוא הכי מסוכן, מכיוון שהוא הכי נפוץ, אז המספר המוחלט הכי גדול של הנפגעים הוא מקנאביס. הוא סם מסוכן. למרות שמפמפמים לנו את המוח שהוא רפואי, דרך אגב, ואני מגדל פטרזיליה רפואית, אתה חייב לבוא לטעום את זה. וואי, דחוף. זה עושה סלט, אותו דבר, רק שלי רפואי. כן? כן. מה זה אומר? זה אומר שאין קנאביס רפואי, יש קנאביס, ואם אפשר לעשות ממנו שימושים רפואיים, אדרבה שהרוקחים והרופאים יעשו לנו שימושים רפואיים מזה, ואנחנו נחיה עליזים, שמחים עד 120. זה מצוין, אבל בינתיים זו תרופה מאוד מיוחדת. את המינון קובע המשתמש, הוא מתחלק בתרופה הזאת עם כל השכונה. גדול. לא עלינו. למה לא עלינו? זה לא נורא, אני לא רואה בזה שום דבר. אני לא רואה בזה שום דבר נורא. אחד הדברים המרתקים פה זה הפוליטיקה סביב הלגליזציה. באמת, זה פנטסטי. אתה בעד לגליזציה או עד? או נגד? האמת שכן. אם אתה נגד, אתה חשוך, ואם אתה בעד, אתה אינטליגנט וליברל. מה אתה בוחר? ככה מדקו את זה, אבל האמת היא שזו אפילו לא השאלה. זה אחיזת עיניים השאלה הזאת. כי הרי אנחנו הגענו כבר בארץ לרוויה בתחום הקנאביס, יש עוד מקום בלי קנאביס. זה עניין של זמן, עניין של זמן, חילי. יש אפשרות בכלל להגיע למקום בלי קנאביס? אין אופציה. אז השאלה אם קוראים לזה לגלי או לא לגלי היא שאלה שטותית. השאלה היא איזה גידור אנחנו כחברה נעשה לקנאביס. האם ילד, נער בן 19 יכול לעשן או לא? האם הגננת יכולה לעשן בזמן שהיא מטפלת בפעוטות? או שהנהג יכול להוריד איזה בנג לפני שהוא מסיע את התלמידים לבית ספר? אלה הם השאלות. הרי במסעדה בתל אביב אתה לא מעשן, לא בגלל שיש פקח, כי הציבור לא ייתן לך. יש גידור. ואנחנו מאבדים את הגידור על מזבח הלגליזציה. והמפלגות שזה נהפך לאייטם... יש לזה כמה גישות, אבל... לאייטם... אתה יכול גם להגיד אבל שבגלל שזה כל כך לא חוקי ונסתר, אז אתה כבר כאילו עושה את זה בכל מקום ואין לזה הגבלות וזה פרוץ לגמרי. ואם אתה עושה את זה בחנויות מסודרות, אז והסחר הלא חוקי יצטמצם משמעותית, אז אתה תוכל להגביל את זה יותר. תסתכל על מה אתה מדבר. כאשר בעצם מה שמעניין אותך זה האם אח שלך שנוסע לבית ספר ייסע עם נהג מסומם כן או לא. על זה אתה לא, על זה אתה לא מתייחס. האם אישה בהיריון יכולה לעשן קנאביס? האם אישה בהיריון יכולה לעשן קנאביס? מה עם השאלה הזאת? מבחינה חוקית, לדעתי, כן. לא חוקית, זה לא מעניין חוקית, בריאותית. כן, טוב, אז זו שאלה גדולה, וזה גם חורגים טיפה מה... צריך לחקור אותם. כן, יש לזה עולם שלם. אתה רוצה ספר... כבר חקרו את זה, דרך אגב. היא לא יכולה. רמת הפגיעה של עוברים של אם שהייתה עסוקה בלעשן, מה שנקרא, אבל לעשן פעם ביום, וגם מדדו את כמות האישון. זאת אומרת, יש כן, כאלה שמעשנים רצון חופשי זה מדד פעם פה. בשבוע, יש כאלה שמעשנים פעם ביום, זאת אומרת, מהבוקר עד הערב, תמיד יש הבדל בין זה. הכמות והתדירות גם לה יש משמעות. אז בחנו את זה, אז, זאת אומרת, מעשנות כבדות, 100% פגיעה בעוברים. 100%, לא 99%. אם יש לנו נשים בהיריון שמאזינות, כן. לא לעשן קנאביס, באמת. או לצמצם את זה לפחות.
כן, טוב, בוא לבנו, אבל זה, ובוא נחזור רגע לענייננו. אתה רוצה לספר לנו איזשהו סיפור ככה, אם כבר עסקנו בנושא הזה של איזה חילוץ? השאלה אם אני רוצה או שאתה רוצה. אנחנו רוצים לשמוע, אנחנו נשמח שתשמח. שמע, יש לי אין סוף סיפורים, וכל פעם שואלים את השאלות האלה, מאוד קשה לי בלי הקשר. אז אני טיפה, לא, אז אני טיפה אחד, אני רוצה להבין שנייה, טיפה מתח עובד החילוץ, ברגע שקיבלתם קריאה, מה קורה כאילו בפרקטיקה? א', יש מערכת הזקה. יש מערכת הזקה שהיא מטריעה על התרחשותו של איזשהו אירוע בקצווי תבל. א', יש התראות כלליות מסוג התראות פוליטיות, התראות של מזג אוויר, התראות של אסונות טבע, מצבים פוליטיים, לחימה וכך הלאה, אז הם כמובן מביא אותנו להכנות מסוימות והתכוננות מסוימת לגבי תקלות שמיד יצוצו. וזה דבר אחד. דבר שני, אנחנו מקבלים התראות ממטיילים אם קורה משהו, והחשוב ביותר, יש לנו את המערכת הלוויינית, אותם מכשירי איכון לוויינים שבעזרתם אנחנו מקבלים את קריאות ה-SOS. אז יש מערכת אצלנו עם קיר גדול של מסך שלם. אדיר, ושם זה מאיר ומצלצל, זה מצפצף דרך אגב רק שם, לא אצל המכשיר. ואז הקצין התורן שואל את בעל המכשיר בשליחת הודעה, מה קרה, הוא מקבל את הידיעה, ובמקביל מיד קצין המבצעים מארגן את הפתרון הראוי של האירוע הזה. זאת אומרת, זה לא השכרת מכשירים, אלא בעצם כשאתה סוחר את המכשיר, אתה סוחר את השירות, לא את המכשיר. המכשיר זה אמצעי שדרכו זה יגיע באופן מיידי עם מיקום וזה, ויאפשר תקשורת גם במקרים שכל מערכות התקשורת אחרות ייפלו, כמו למשל בירידת אדמה, שכל המערכות נפלות, והמכשירים היחידים שנשארים ברי תוקף זה שלנו. ואז אנחנו יכולים לתפקד, ואז מהלכים שהיו יכולים להידרדר למצבים דרמטיים ביותר, נפטרים כהרף עין ובלא דרמה. זאת אומרת, הלכת וירד לפתע שלג. וכישראלי, אתה יודע, שלג תמיד מפתיע. פתאום ירד שלג. אנה ואלזה. עלית על 5,500 מטר ופתאום ירד שלג. הפתעה נוראית. כן? ואז אתה לוחץ SOS, כי אתה לא רואה את השביל, שלג. אז עוברים לך בסדר, נותנים לך הנחיות איך להתנהג, בודקים אם אתה מצויד כראוי, אומרים לך מה אתה תחזית, כי אנחנו רואים את התחזית באותו מקום, ואז אנחנו אומרים לך, תשמע, לך ישר עכשיו, 300 מטר, עצור, אנחנו יכולים לנווט אותך בזמן אמת, להוציא אותך במקום, להחזיר אותך חזר, כי אנחנו רואים את השביל, רואים אותך, ובזמן אמת אפשר לנווט אותך, זאת אומרת, במקום להיתקע בלילה באזור מסוכן, בתנאי אקלים מזג אוויר, שיכל להפך לאירוע דרמטי ביותר, אנחנו פותרים את זה ממש בהנחיות הכי פשוט, הולך ישר, עצור פני מין. זה דרך המכשיר הלווייני שיש לו ממשק מהטלפון. כן. זה לא טלפון, זה... לא, אני אומר, יש לו ממשק, הוא מתחבר לפלאפון הסלולרי של כולם. יש לו ממשק שבבלוטוס אתה פשוט יכול להפעיל אותו כן. דרך הטלפון, אתה לא צריך את המסך הזערורי של המכשיר לווייני, כן. אלא אתה יכול להשתמש בטלפון שלך כאילו שאתה משתמש בוואטסאפ רגיל. כן. אבל למעשה, מה שקורה פה, אתה מפעיל את המכשיר הלווייני. אז אני עכשיו הייתי באמזון, אז הרגשנו נניח שאני צריך חילוץ, לחצתי על לחצן ה-SOS, מאותה רגע יש קריאה לחמל אצלכם, ומשם? מה קורה? משם אז הסברתי לך, קצינת מבצעים רושמת, אוספת את המידע הכללי ממך, מעבירה את זה לקצין מבצעים, והוא מארגן את הפתרון של העניין, אם צריך סוס, חמור, רפטינג, סירה, אונייה, מטוס, הליקופטר, צוללת, מה שצריך כדי שתצא בשלום. איך אני מגיע? ויש לכם? מעקב אחרי זה שאתה באמת יוצא בשלום, ויש בד בבד, את האיש בעל הידע והניסיון שייתן לך הנחיות כיצד לנהוג כדי לא לאבד את הבטריה, כדי לא לאבד את חום הגוף, כדי להשתמש נכון באנרגיה שיש במכשיר, כדי להשתמש נכון במשאבים שלך, כדי להימנע מתקלות אפשריות. איך אני... כדי להרגיע אני אותך, חשוב. גם חשוב. אם אין לי מכשיר לווייני... שלא איך... תפעל בכוחות עצמך, אתה מכיר את התופעה, אחת התופעות הכי מדהימות שאני נתקל בהן, וזה בלתי אפשרי ל... היסטריה. לפתרון, מי שנמצא במקום, בטוח שהוא יודע הכי טוב. וכל אלה שנמצאים בעורף, בטוחים שהוא במקום, אז הוא יודע מה צריך. אבל אני, כשאני למשל מצטפס על קיר של קרח, מה שאני רואה זה בערך 20 סנטימטר בשני הצדדים שלי.
לא יודע כלום יותר. אבל זה רק אני. אחרים, כשהם נמצאים בעורף, הם בטוחים שמי שנמצא במקום, הוא יודע הכל, הוא לא רואה כלום אפילו. הוא לא רואה, לא למעלה, לא למטה, לא מסביב, הוא לא יודע איזה כוחות מעורבים, אין לו אינפורמציה, הוא נמצא במקום. אז מה? אני נמצא פה במקום איתך, אני יודע איך המקום הזה נראה? מדהים, אה? אין לי מושג איך זה נראה. שאלה פילוסופית. אתה מבין? כן. כך שצריך להבין את זה שלא... מבצעים מנהלים מהמוקד בתל אביב. שם יושבים אנשים בעלי ידע, יכולות ואפשרויות. הם משתמשים בידע ובתצפיות של המקומיים, של המקומיים הסמוכים, של המקומיים הרחוקים יותר, של בעלי הניסיון והידע, ואז אפשר לקבל לא תמונה, אלא את הסיפור מלא. לא להתבלבל, לא ללכת שולל אחרי התמונה, אלא להבין מה הסיפור. אני חושב שזה יהיה בראש כל הזמן. רציתי לשאול אם אין לי מכשיר לווייני, לא עכשיו ספציפית באיזה טרק או משהו, איך אפשר כן להגיע אליכם, פשוט להתקשר... בטלפון, בוואטסאפ, באימייל, בכל אמצעי מודרני, באינסטגרם, מה שאתה רוצה. כן, זה יש איך להגיע. ואתם תיתנו מענה נניח גם אם אין שום שירות, כמו ביטוח חול? לא, אנחנו מנוצלים באופן שיטתי על ידי גורמים שוימים, שאני מאוד לא אוהב את זה. אין סיכוי שאנחנו נשיב פניו של פוני רקע. אין סיכוי. אנחנו בניגוד למקובל, במקום לברוח מאחריות, רודפים אחרי אחריות. עכשיו, אחריות זה דבר בלתי מתחלק. ברגע שאתה מחליט לקחת אחריות, יש לך אחריות. לא אשמה, אבל אחריות. אנחנו תמיד בוחרים, אם בן אדם נמצא בסכנה, לקחת אחריות ולעזור לו לצאת מזה. ולא בורחים מאחריות, ולא נמלטים, ולא משאירים בן אדם לנפשו, ואין איזה שום קשר אם הוא רכש שירות אצלנו או לא. אתה מתעסק המון עם אסונות ודברים תכלס פסימיים. אתה חושב שזה משפיע עליך, היה לך מקרה שנשברת נניח, שהתפרקת, שהציב אותך? א', אם זה משפיע, זה משפיע בצורה פיזית ונפשית באופן חמור ביותר. כל ילד כזה שהייתי חוזר ומביא אותו מפגיעה נפשית, הייתי אחרי זה מוטל יומיים שלושה עם חום גבוה. אבל כל אחד, לא הייתי יודע מצליח להימלט מזה, ותמיד הייתי אומר שזה בגלל המטוסים. זה היה לתירוץ והיה למצוין. אתה יודע, במטוסים, הדחיסות, אז נדבקתי. אבל כל ילד כזה משפיע נפשית קשה, ואתה לא יכול לשכוח את זה עכשיו. רוב רובם של האירועים שאני מעורב בהם, 99.9% מסתיימים ב-happy end of the day. הסיפורים שמגיעים לתקשורת, הדרמות, הם הטרגיים, אבל הם המיעוט. הרוב, 99.9% מסתיימים ב-happy end. ברוך השם. כן. אבל אף פעם לא אמרת לעצמך, תשמע, אחרי אירוע כזה קשה... אבל הציבור לא מעוניין במה שמסתיים בטוב. אף פעם לא אמרת לעצמך, נמאס לי להתעסק בדברים כאלה אסונים ואסונות ודברים שליליים? אני מכיר הרבה אנשים שאמרו את זה, אני לא קרא לי. אני כל עוד שאני יכול, ואני יודע שאני יכול, אין מי שיעצור אותי. אתה מקבל ביקורת לפעמים? אני מקבל ביקורת לא לפעמים. זה עבודה שבה אתה מבודד לגמרי, אתה צריך להחליט ואתה צריך לדעת לדבוק בהחלטות שלך, להיות נעול על המטרה, ומסביב יהיו אלף אלפי גורמים שיסבירו לך שאתה אידיוט, שאתה לא יודע מה שאתה עושה, ולא זה, ושמה, ועניינים וזה, אבל תודה לאל, אני מנצח. אנשים תמיד מונעים מאמוציות, אתה לא יודע בדיוק אם יש לכם קשר עם משפחה, עכשיו שאתם מחלצים מישהו והמשפחה בקשר איתכם, ויש כזה איזשהו פוס של המשפחה, של תעשה ככה תמיד, ותעשו ככה. תמיד, תמיד. איך קוראים דברים תמיד, כאלה, תמיד, עם לחץ? תמיד, הרי במדינת ישראל, אתה יודע, א', למשפחה יש זכות דיבור וזכות שליטה, אני פועל של המשפחה, ואני מקשיב קשב רב לכל מילה שהם אומרים. אבל אני צריך להשתמש בידע ובניסיון שלי כדי להביא את המטרה שלשמה נרתמנו לתוצאה הכי חיובית האפשרית. ואת זה אני יודע לעשות. אז אני חייב לפעמים לעשות דברים, אז גם להקשיב למשפחה, גם להתחשב בהם, וגם לעשות את מה שצריך. לא להתנגש איתם. אבל מי אמר שמה שאתה רואה כמה שצריך, זה מה שנכון לעשות? כי אם יש בן אדם שהוא נפגע סמים, ואומר, אני לא רוצה שתחלץ אותי. כן, אתה מכיר את התופעה הציונית? גם האם יש לך זכות חוקית לחלץ אותו למרות שהוא לא מסכים? לא, אין לי שום זכויות, אלא אם כן אני מקבל אותם. עכשיו, אני גם לא נותן לעצמי זכויות, אלא אני פועל במסגרת החוק בלבד. זאת אומרת, אם הבן אדם לא רוצה, לא צריך, מה אני יכול לעשות? אבל לא קרה מקרה כזה.
זה שאלה היפותטית לגמרי, אין לה קשר למציאות, לא קרה במשך ה-30 שנה אחד שלא רצה. מה אתה אומר? זה סיפור שמתרוצץ. אין נפגע סמים שאמר, עזוב אותי, אני לא צריך אותך? אין מצב כזה, זה הפרוטוקול מונע את העניין הזה. זה שאלה של חוסר הבנה. זאת אומרת, הבן אדם מתייחס, הבן אדם הנורמלי מתייחס אחד לשני באופן הגיוני. אבל ברגע שבן אדם נפגע נפשית, הוא מחוץ לתחום ההיגיון בכלל. ואז אם אתה תדבר איתו בהיגיון, או תשתמש בהיגיון שלך, אתה נועד לכישלון בלתי נמנע. הפרוטוקול... אבל זה נשמע לי מאוד אפור מבחינה חוקית. אבל יש לי שאלה אחרת אליך. כאבי גב כבר היו לך? ברוך השם. מה? מה קורה לציוני שכואב לו בגב, אתה יודע? נו. אה? אתה יודע מה התהליך? הוא נהפך לאורתופד. הוא מסביר כבר מה צריך לעשות. כן. הוא שוכח לרגע שהוא בעל כאבי הגב בלבד. אתה מבין? כך שכשקורה משהו, יש לי אלף אלפי יועצים ומומחים לה, שלא היו שם בחיים, אבל הם יודעים הכל. כי הם ציונים, אתה מבין? הם יודעים, הם לא ירדו מהארץ, הם יודעים, הם ברשימה שלי יודעים הכל. ואני גם יודע הכל. אני גם חולה באותה מחלה, אני לא שונה, לא מתנסה ולא זה. אני חי בדיוק באותו עולם, רק כשאני כותב לעצמי את זה, שים לב, תיזהר מי יודע הכל. והראשון שצריך להיזהר זה אני. אז אני בודק את עצמי 7 פעמים, אז אני מטיל את הדברים בפני הצוות, ואני רוצה לשמוע את התגובה. אני אתייחס ברצינות לתגובות. אין ספק שזה משהו ראויים. לקחת לעצמנו כל אחד ליום כי הם אנשים שלו. ראויים עם ראש גדול. בגלל זה הם בצוות. יפה. אתה מבין? יפה שאתה סומך עליהם גם ככה. אוי ואבוי אם אתה לא סומך עליהם. אתה לא יכול לסובב את הגב לאיש צוות, הוא לא יכול להיות איש צוות. נכון. זה מאוד, כן. כן, זה דברים שלא חושבים עליהם ככה, אתה יוצא לטיול אחרי צבא, לוקח מכשיר לווייני, אתה לא חושב על כל התהליך שזה עובר מתהליכי הכשרה, תהליכי הבנה של הסיטואציות. כן, אמרת את זה גם, תשמע, כשהיית בן 16 חשבת אחרת מכפי שאתה חושב היום, למרות שהמוח שלך באותו סדר גודל. כן. אבל המנטליות השתנתה, הניסיון צמח, אתה מבין, יכולת האחיזה בקצוות השונים השתנתה, האיזונים השתנו. אתה מבין? היכולות שלך עלו. כך זה קורה גם בהמשך הדרך, אני מקווה. בעזרת השם. בעזרת חיליק. ראית למטה את הדגל של המשיח על האופנוע. אחלה דגל. כל יום. אני רוצה טיפה להבין על המכשיר עצמו. אני פחות מכיר את העולם הזה, אז ככה אספר לשמוע משניכם אפילו. איך זה עובד? המכשיר הוא מודם. המכשיר הוא מודם. לווייני על הרשת אירידיום, שיש לו תקשורת לוויינית ישירה. עכשיו, במכשיר עצמו יש פיצ'רים ותכונות שהוכנסו לתוך אותו מכשיר, שהם במקרה הזה של המכשירים, מכשירי האיכון, א', כל לחיצה שלו נותנת את המיקום שלו במדויק, ב-GPS, קריאת GPS מדויקת, משדר את זה לרשימת נמענים שהכנסנו אותם מראש. זאת אומרת, לאמא, אבא, סבתא, דודה וחברה והפייסבוק שלך. כן? שכולם יכולים לראות מה קורה איתך. אפשר לעלות סטטוס לפייסבוק? ואלינו כמובן. סטורים מהמכשיר. ואלינו כמובן, יש מערכת בקרה מעלינו, שמבקרת את המהירות תגובה שלנו. זאת אומרת, אם למשל אנחנו משתהים ובמשך 5 דקות לא הגבנו, אז זה לא רק שיש מי שייתן לנו בומבה לראש, יש כנס. מה אתה אומר? יש כנס כבד מאוד. זאת אומרת, אין מאפשרות לא לענות למערכת, המערכת בנויה באופן כזה שהיא מטעלת אותך להגיב בפחות מ5 דקות. ואז אתה שלחת אות רק, אוקיי, לאימא שלך, ברשימת הנמענים שלך, אימא שלך, אז היא מקבלת את המיקום שלך, היא יכולה לראות את זה במחשב על רק את ההודעה, היא יכולה לראות את זה על טאצה במחשב, היא יכולה לראות את זה על מפה במחשב, היא יכולה לדעת שאתה בדיוק בחניון של הגרנד קניון, בכניסה הזאת והזאת, ושאתה ישן ליד העץ הרביעי. ואז היא יודעת שהכל בסדר. מבין? ואם לא בסדר, ואתה לא שלחת, אז היא מטלפנת אלינו, כמובן. הם יכולים לראות בלי קשר, גם אני לא מפעיל יכולים... את זה, או שרק כשאני מפעיל, הם יכולים לראות. ואז אנחנו יכולים לעשות למכשיר. מה שנקרא... המשפחה, הוא יכול לראות אותך כל אני יכול לתת פיקוד למכשיר שייתן לי קריאה של המיקום. אתה אבל רואה את המיקומים, תמיד יש לך את מפת העולם מוצגת עם כל המכשירים הלוויינים. אתה יכול לשלוח הודעות כמו וואטסאפ. זאת אומרת, אתה יכול לשלוח לא רק הודעות, אוקיי, אתה יכול לשלוח הודעה, תכינו לי סנדוויץ', אני בא בעוד שעה, כן? או שלשלוח הודעה, אני בצרות, ירד הלילה ואני לא רואה את הדרך.
ואז מיד תקבל תשובה, תשאר במקום, ויבררו את הנתונים, ומזג אוויר, גובה, מצב בטריה שלך, מהירות תנועה שלך וכל זה, ויכוונו אותך. עכשיו, המכשירים האלה, יש להם פיצ'רים שאנחנו לא משתמשים. כן. כמו למשל, זה יכול למדוד את לחץ הדם, זה יכול למדוד את הסטורציה שלך, זה יכול למדוד את הטמפרטורה שלך, זה יכול להגיד לי אם אתה עומד, שוכב או הולך. ויש לזה המון פיצ'רים. למה לא משתמשים בזה אבל? כי הדברים האלה הם זלזלני מתח, ונוסף לזה הם מעלים את המחירים לממדים. המחיר הזה, המחיר של המכשיר, הוא בין 2 ל-3 דולר ליום, הוא כולל, זה לא השכרת מכשיר, זה את השירות שלנו. נכון. את זה שיש לך 24 שעות מישהו מקצוען שייתן לך מענה, לא מישהו שמתהדר בתור דובדבן שהוא גם מחלץ, אלא מישהו שזה העיסוק שלו, יעני רופא מומחה, לא תלמיד שגמר אתמול את הבית ספר, שיתפל בזה עד שזה יגיע לאזור הביטחון המוחלט, זה דבר אחד. דבר שני, יש לך את חבילת התקשורת בתוך המכשיר. התקשורת עולה כסף, אתה יודע, אתה יכול לשלוח הודעות. אתה לא משלם על ההודעות האלה, כי זה כלול בתוך המחיר. הסך הכל של המחיר של המכשיר הזה, זה זול מהטלפון הרגיל שלך. עכשיו, לצאת היום לטיול בלי תקשורת, לדעתי מדובר בטיפשות ברמה. טיפשות ברמה. אני אתחן פעם שאני יוצא לחוץ לארץ בלי המכשיר הלווייני. אני יכול להגיד שבאמת באמזונס, כשנתקענו בנושא ה-GPS, אז נתקענו בתוך הביצה, ואחרי זה, כשיצאנו משם, ראינו את המפה בצורה ממש יפה, ראו את הביצה שנקלענו אליה, שהיא במין צורה של בומרן כזה, שככה באמת הבנו למה לא הצלחנו לצאת ממנה בהתחלה. יש לך מפות על המכשיר. יש את המפות על המכשיר, כן. הורדת מפות. הייתי עם המכשיר הקטן אבל, ולא הייתה קליטה בגלל שהיה סבך מאוד גבוה, כאילו אין כמעט אוויר. אם אין שמיים פתוחים, אתה... זהו, אין שמיים פתוחים. אם אין שמיים פתוחים, אין לך תקשורת. כן. אבל אם יש שמיים פתוחים בגזרה צרה, נגיד קניון, אז אתה צריך לחכות זמן עד שיעבור לך בקטע של השמיים אחד הלוויינים, אחד מ-36 הלוויינים. הבנתי. אני הייתי בטוח שזה קטע של תקשורת שפשוט לוקח לזמן, לא הבנתי שזה הלוויין שצריך לעבור. לא, הוא צריך לראות לוויין. עכשיו, אם אתה בשמיים חשופים, אז יש לך לפעמים 8, לפעמים 12, לפעמים... כולם ישראלים? הלוויינים? לא, אמריקאים, זה אירידיום. אוקיי. זה אירידיום. ועוד חיסרון שמצאתי במכשיר, זה יותר לגרמין, אבל ברגע שלוחצים על ה-SOS, הוא צורח, הוא מצפצף בצורה חזקה. הוא לא צריך ליצור, זה משהו, זה תקלה. זה בהגדרות שלי, אתה אומר, כן. ספציפית? כי אמרתי לעצמי, בוא נעים עכשיו שולדים אותי או חוטפים צורח. אותי. אז לא אני לא רוצה ליצור. שתדע הוא ש... הוא צריך להבהב לך בנורית אדומה. כן, אז אצלי הוא ממש צעק בקטע מעצבן, כאילו גם למי של... אני ניסיתי כמה פעמים, לא צרק לי, או שזה המכשיר השמיעה שלי. אבל לא, זה צריך להבהב לך בנורית. איך המשפחה שלך מקבלת את זה? אשתך, אתה יודע... איך הם מקבלים את זה? הם חלק מהעניין, הם חלק מהעניין. אי אפשר לעסוק בזה בלי תמיכה מלאה. בלי שותפות מלאה ותמיכה מלאה אי אפשר לעסוק בזה. זה הבן שלי הצעיר מנהל את המחלקה הנפשית. ולמעשה כולם בדרך זו או אחרת עסוקים בזה. וואלה. זהו. אשתי למשל יום אחד הגיעה לסובה. אוקיי. היא טיפלה במשפחות של הנפגעים. היא עובדת סוציאלית, היא טיפלה במשפחות של הנפגעים. יום אחד היא הודיעה לי, תשמע, אני לא יכולה יותר. וואו. אני לא יכולה, כי היא טיפלה רק בכאב הנורא. אז ועוד פעם, כאב ועוד פעם, היא לא היה בכלום, חוץ מהעיסוק הזה של ה... הייתי אומר, בפגיעה הכי קשה בתוך כל המערכת הזאת, זה המשפחה. זה עומס נפשי עצום לעסוק בזה יום יום, כל יום 2-3 משפחות. היא הגיעה למצב שהיא אמרה זהו. ובאמת זהו. תוריד ממני את זה. עליך מה... זה גם אחריות מאוד כבדה, אתה מבין? זה אחריות איומה. אז מה היא עשתה עם ההחלטה הזאת? אז היא יצאה לפנסיה. זהו. מה עשה בפנסיה עכשיו? טוב שהיא הייתה מודעת לעצמה. כן, מאוד קשה, תדע לך. זה קשה מאוד. צריך לנשום בין אחד לשני. אבל זה סיפוק גדול, כי זה לא רק הצלת חיים של פרט אחד בודד, זה הצלת חיים לכל המשפחה. האם היה רגע באחד החילוצים שפחדת לחיים שלך ספציפית?
תשמע, יש סיכונים, אבל כשאתה יודע, הסיכון נמוך. כשאתה יודע לטפס, הסיכון נמוך. כשאתה יודע לעשות טרקסקן, כשאתה יודע לעשות קייקינג, הסיכון נמוך. כשאתה יודע לעשות רפטינג, הסיכון נמוך. כשאתה יודע להצטייד נכון, כשאתה יודע לשמור על הכללים, כשאתה יודע שיש לך צוות איתך שאתה יכול לסמוך עליו. כן, הייתי בסכנות חיים, נפצעתי גם, לא רק אני, נהרג לנו גם בחור. הסכנות קיימות, אבל השאלה היא איך אתה מתנהל מול הסכנות. ניהול הסיכונים הוא הגובה של הסיכון בתוך הרף הזה. עכשיו, ככל שאתה מודע יותר ומנהל את זה יותר נכון, רף הסיכון יותר נמוך. יפה. מרתק. כן. עוד משהו? נראה לי... יש לך עוד איזה סיפור שאתה רוצה, איזה משהו, איזה... אנחנו תמיד מישהו שמסיים, אז יש כזה סיפור אישי כזה שהוא מספר כזה לסיפור. אני אספר לך סיפור קצר, יעני קצר. אני אעשה אותו קצר. יאללה. אחד החילוצים הכי... אבל עוצמתי. הכי מהירים שביצענו. הכי מהירים בפרק זמן. זאת אומרת, חתכנו משהו מדהים. ואתה יכול לקרוא לזה, אתה יודע, בחוסר ידיעה אתה יכול לתת המון שמות. מזל, צירוף מקרים, מקריות, זה הכל אומר רק דבר אחד, שאתה לא יודע. ובמקום להגיד אני לא יודע, אז אתה יכול להגיד זה. יצאנו לחפש את עומרי להד, עליו השלום. הבן שלי, דידי, מולי להד. אוקיי. מראש פינה. ויחד איתנו הגיע תום, אח שלו. והוא נעלם בקולומביה. הוא טס מקלי ללטיסיה ו... נעלם, נעלמו עקבותיו, האיש התדע לגמרי, והוא היה בקשר קודם, כמה שבועות קודם הוא טייל עם אבא שלו בדרום אמריקה, נפרדו שלום, והוא היה, התוכנית שלו הייתה שהוא גומר עכשיו לטייל בלטיסיה, הולך לג'ונגל, והוא טס הביתה. זה סוף הטיול של שנה ומשהו. והוא איננו, הוא נעלם. זה יצא מקלי ונעלם, אין לטיסיה ואין דובים, אין עקבות שלו. הם מחפשים את הרשתות, אתה יודע, מכיר את כל הרשתות, אין כלום. אז יצאנו לשם רכיש קהל, וזה היה מעניין, כי מולי אומר לי, שמע, הוא לא עונה לי. ואמרתי לו, מולי, בדקתי את הטלפונים, זה, מולי, זה 36 שעות, הוא בג'ונגל. הוא אומר לי, חיליק, תמיד הוא מספר שהוא לא יהיה בקשר, תמיד הוא בקשר, פה משהו לא בסדר. עכשיו, כשאבא אומר לי משהו לא בסדר, משהו לא בסדר. אני לא מפקפק בזה, אני לא הולך להוכיח אותו על הפנים, אלא אני הולך לבדוק מה לא בסדר. איך יכול להיות? הוא אומר לי, תמיד הוא היה בקשר, אין, הוא בחיים לא יצא מקשר. טוב, אז נטסנו ללטיסיה, והתחלנו לחקור, ותוך 3 ימים, תוך 4 ימים מצאנו אותו קבור בברזיל, בקבר אלמוני לא מסומן. שלקח 4 ימים מהרגע שיצאנו. ועם 0 מידע יצאנו. ביצענו חקירה מאוד מהירה, הצלחנו לאתר ולעקן אותו, והיו לנו הפרעות קשות מאוד, אבל הסיפור הוא מדהים. אנחנו הקמנו רשת מודיעין קטנה בלטיסיה. מה זה רשת מודיעין? לא להתרגש מהעניין. זה נהג אוטובוס, בולט, משיט צירה חוקי, משיט צירה בלתי חוקי, מדריך חוקי, מדריך בלתי חוקי, נהג של טקסי, בעל גסטאוס, בעל מסעדה, בעל אכסניה. הנה, יש לך רשת מודיעין שיכולה להביא לך את כל מה שאתה רוצה. נכון? לא להתרגש. ולכל אחד אני מבטיח על כל ידיעה $50. כך שיש לך רשת פעילה, חבל על הזמן אתה שומע שטויות מכאן עד להודעה חדשה. כי כל אחד רוצה $50. וביום השלישי בבוקר אני יושב, כולם התפזרו לכל מיני משימות, ומגיע נהג טקסי, ואומר לי, שמע, עיסתי את אשתו של הגרמני. אני זוכר את הסיפור. גם הקלטתי אותו. והיא סיפרה לי שלפני 3 שבועות, וזה הזמן שהוא נעלם, היינו בברזיל, אני ובעלי, לקבל קבוצה שטיילה בג'ונגל, ואכלנו ארוחת בוקר, חיכינו לקבוצה, התנפל עלינו איזה זקן שיקור, גירשנו אותו, הוא צעק עלינו, הלוואי שיקיש אתכם נחש כמו שיקיש את התייר השבוע. באמת, אולי זה התייר שאתה מחפש. ברזיל בכלל, מה, אנחנו לא בקולומביה. והתוכנית של עומרי הייתה לשוט לפרו. בא לנו ברזיל. טוב, אמרתי, בוא, נסענו לגרמני,
שהנהג טקסי, הסתבר שהוא צ'כי, אבל לא משנה. ושאלנו אותו, הוא הסביר לנו, הראה לנו אקווריום הם מלאים נחשים. בסדר שהוא מומחה עולמי לנחשים, ואומר שזה נדיר בצורה חריגה שנחש יקיש מישהו בג'ונגל. הנחש בורח, הוא לא תוקף. נדיר מאוד, והוא לא מאמין לסיפור הזה. איפה זה היה, אני שואל אותו, שיתן לי מיקום. נתן לי מיקום. איזה שם, בברזיל, של איזה עיירה נידחת. טלפנו בעזרת מתורגמן לעיירה על המשטרה, ושאלנו אם היה סיפור כזה. הם מדברים פורטוגזית, אני אזכיר לך, בברזיל, לא ספרדית, קשה להבין אותם. ואז הוא אומר לי, לא, לא היה כלום, אין סיפור כזה. ובודני מדבר איתם, עם מתורגמן, שאני לא יכול לדבר חופשי, אז אני שומע צעקות מאחורה בתחנת משטרה, ואני שואל את המתורגמן שלי, מה הוא אומר? הוא אומר, רגע, רגע, יש על מישהו שטוען משהו אחר. שטוען משהו אחר. אז אחרי כמה דקות אני שומע, כן, היה פה איזה, לפני שבועיים, איזה ציידים מצאו גופה של מישהו שנחש הקיש אותו והם קברו אותה. וואו. איפה? מה? לא יודעים. זאת אומרת, הם מצאו גופה, הם אפילו לא רשמו בתחנת משטרה, כלום. ולא ביומן ולא כלום, רק השוטר שהיה צעק מאחורה, שכן, כן, היה. וזה, טוב, שטנו איזה מרחק ימים על האמזונס לכיוון ברזיל, בחוף חיכה לי מונית של המשטרה, בוליסיה. כן? רק מה, בלי בטריות. מצאת את עצמי דבר ראשון דוחף נייז בשביל להניע אותה. ואז נסענו בין הג'ונגל, בתוך הג'ונגל עמד איזה מבנה, אמרו לי, זה תחזת משטרה מהסביב, הסתובבו איזה 12 גברים עם השעטות, וקצרו את הדשא. הסתבר שזה האסירים. התפקיד שלהם זה לקצות את הדשא עם השעטות. שם יש אסיר מצויד במשטה. ושוטר שמן ענק שומר עליהם, שאמרו לי שהוא יודע אנגלית, הוא ידע הלו, הלו. והוא חשב שהוא מדבר אנגלית. חמש יחידות. ככה זה אנגלית. מה? אבל הייתה לי מתורגמנית. בחורה צעירה, הבת של המיסיונר, והיא תרגמה, והיא הייתה ממש על הכיפק. ואני יושב ומביאים לי את השוטר שסיפר את הסיפור. הוא אומר, כן, אנחנו... אין, ואני שואל אותו, ומצאתם משהו של הרוג? הוא אומר, כן, תרמיל. ויש לו בפנים ספר בערבית, הוא אומר לי. ספר בערבית. וזה, ואז ידעתי שעמרי הוא צלם, ויש לו ציוד צילום מאוד משוכלל. אז ישבתי רגע וחשבתי ככה, מה אני, איך אני מתחקר את זה? הרי יש לי בעיה פה איך תחקר, גם דרך התרגום, אתה יודע, זה בעייתי. אז אמרתי, אם אני אשאל, אם יש להם את המצלמה, אין סיכוי שיש להם את המצלמה, הם לא ייתנו אותה. היה לו קאנון חדישה, אמרתי, אתם בטח צילמתם, בטח צילמתם, אז יש לכם בטח תמונות. תראו לי את התמונות שסילמתם, בבקשה. אז הם דיברו ביניהם, דיברו, עברו לחדר השני, חזרו עם הכרטיס של הקאנון. אתה יודע, הכרטיס הגדול הזה. נעצתי אותו במחשב וראיתי שהם צילמו את עמרי. אז נשאר עוד מבצע גדול איך לאתר אותו בכלל, כי הם לא ידעו איפה הוא. זה היה מבצע אדיר לאתר אותו. הצלחנו לאתר אותו. אחרי שחפרנו עד גובה הזה בתוך הבוץ, הוצאנו כמה גביעות שלא היו קשורות, והצלחנו לאתר את עמרי, ואז נותרה לנו בעיה נוראית שבברזיל, כדי לתת רישיון קבורה, תזוזה או הזזה של קבורה, צריך לעבור חוקר ובדיקות DNA. זה מה שאני ציינתי עכשיו, זה פרויקט לשלושה חודשים. וואו. והקונסול הסביר לי שהם ימנו עורך דין, זה ייקח שלושה חודשים ויכלו להביא אותו ארצה. אז אמרת להם, תשאירו לי את זה ל-24 שעות, מקסימום זה ייקח שלושה חודשים ויום. תנו לי 24 שעות דממת הלכות, ואני אנסה לחלץ אותו. הם אמרו לי, בבקשה, אחר כך כמובן הם האשימו אותי. שפעלתי שלא כדין וזה. הלכתי בעזרת ישראל זיו אז, לראש המודיעין הקולומביאני, שהיה במקרה בלטיסיה. ביקשתי ממנו להפוך את העניין לאישיו מודיעיני, להעביר את הגופה. הוא התחיל לצחוק, הוא קנה את הרעיון, התלהב מהרעיון, ואז מצאתי את עצמי באור ראשון בבוקר, שעת עם סירה שנראית כמו סירה נורמלית, אבל אין שום קשר, סירה של המודיעין הבולביאני. הוא טלפן למודיעין
ברזילי, והם נפגשו בדרך והחליפו סירות. וזה, ובקיצור, עשו את העניין כאילו איזה סיפור של המודיעין, והביאו לי תיק עם ניירות כזה, עם חתימות, עם שעבה, והנה כזה תיק מלא ניירות שהם אספו, ושטנו חזרה ללטיסיה, הגענו באור אחרון ללטיסיה, על המזח חיכה לי ראש המודיעין עם תיק, זה אלה שלי. אמר, תתן לי רגע את התיק שלך, כך, זה התיק הנכון. העביר את התיק שאני הבאתי אחורה לאיזה איש מודיעין של על אופנוע ונעלם, והיה לנו את כל המסמכים להטיס אותו באותו לילה. וואו. והנה, המבצע המודיעיני הצליח, עשו כאילו שמצאו אותו בקולומביה, ויש כאילו שהוא עבר את כל הבדיקות והעניינים, וזהו, שחררו אותו. מה אתה אומר? איזה יופי, חיליק מגנוס. ואחרי זה חטפתי על הראש שפעלתי שלא קדים. כן. אבל לא עשיתי כלום, רק דיברתי. כל הכבוד על הנחישות, ממש. אנחנו מדברים על הכללים ולהיות לפי הכללים, ולפעמים גם צריך טיפה לצאת מהקופסה ומהכללים. חיליק, תודה רבה. תודה רבה. על עוד דבר. עוד משהו שאתה רוצה, מסר לציבור. תבואו לטייל איתי ביום שלישי, הבטלנים. יאללה, אני בא. יאללה, בא, אני שומע אותך כבר חודשים, ספר את הלוק שזה. יאללה, אני בא ואתה יושב פה עם הפודקאסט. איפה הולכים? מה? איפה? ביום שלישי הבא נלך מנחשולים לאטלית. אבל חם. על שפת הים. איזה חם, אני רוצה... תקשיב. אני רוצה, מתחיל ללכת ברבע לחמש. אבל מוקדם. תראה לי, יש לך על השעון את זה? אני מתחיל ללכת ברבע לחמש, 9:10, אני סיימתי. בטבילה קטנה בים והכל בסדר. רק אם הולכים לנודיסטים בפולג. אני לא הולך לאכול כלום. אוקיי. בסדר. סגור. לא נוכל. לא נוכל לנודיסטים. לא נודיסטים בפולג. אין עליך, חיליק, תמיד כיף לראות אותך, תודה ענקית, למדנו המון, את ההשראה גדולה מאוד, חבר'ה, אם אתם שומעים, להיזהר מסכנות, אני באמת לא יוצא מהבית לחוץ לארץ בלי מכשיר לווייני, זה סופר סופר חשוב, גם אגב לדאגה של המשפחה שלכם וגם לדאגה האישית שלכם. זהו, תודה לקאופמן ביטוחים, וחוץ מזה שיהיה פרק נהדר. שיהיה יום קסום. תודה לך. מה נאכל צהריים? בחוף נודיסטים, לפולג. נוכל את הראש, לא, היי, וואו. תנו סימן מתי אני יכול ללכת, אני כבר בלי. לא, אתה נשאר. איתנו עד הפרק הבא, הפרק הבא עם חיליק מגנוס, תודה. יאללה, ביי. תודה, נקי. תודה. ביי. וואו.